האגודה לבריאות הציבור היא אגודה ותיקה שהוקמה ב-1972 על ידי משרד הבריאות ופועלת מזה 2 עשורים כעמותה פרטית ללא מטרות רווח. האגודה מעניקה שירותים חיוניים לאלפי בתי אב בישראל, בתוכניות קידום בריאות וחינוך סביבתי, בטיפול ורווחה, בשיקום ותעסוקה. לאורך השנים, האגודה פועלת למימוש החזון שלה, לקידום איכות החיים והסביבה, בריאות הגוף והנפש של האוכלוסייה בישראל, וזאת לפי ערכים של שוויון, איכות ויעילות. כיום, האגודה מעסיקה כ-800 עובדים, ושירותיה פרוסים ברחבי הארץ. למימוש החזון שלנו פיתחנו שורה של שירותים איכותיים בתחומי מניעה, טיפול ושיקום. אגף קידום בריאות וסביבה פועל ברחבי הארץ ועוסק במניעה ראשונית. מפתח ומעניק שירותים חדשניים לקידום אורח חיים פעיל, בריא ומקיים, מסביב למעגל החיים של האדם, מינקות ועד לזקנה. האגודה מעניקה שירותים ברחבי הארץ בתחום בריאות הנפש ומטפלת באוכלוסיות קצה בסיכון גבוה. האגודה מפעילה מרכזים לטיפול תרופתי ממושך למתמודדים עם התמכרות לסמים, אלכוהול ותרופות מרשם. המטופלים מקבלים ליווי רפואי, תמיכה נפשית והכוונה חברתית. מערך השיקום התעסוקתי באגודה רואה כערך את האדם במרכז. הוא פועל לקדם את השתלבותם המלאה של אנשים עם מוגבלות בכל רבדי החברה ולאורך מעגל החיים. אני גאה להוביל את הצוותים המקצועיים והמסורים של האגודה לבריאות הציבור להישגים חדשים, לעשייה מעוררת השראה ולהגשמת חזונה לקידום איכות חיים וסביבה, בריאות הגוף והנפש של האוכלוסייה בישראל,